שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס הדיגיטלי עולם הסחר הבינלאומי. לפני שנצלול לפרטים, חשוב לעצור רגע ולהבין את התמונה הגדולה. מה זה בכלל יבוא ואיך נראה תהליך הסחר הבינלאומי מאחורי הקלעים. הרבה אנשים נכנסים לעולם היבוא בגלל מוצר, ספק, מחיר, ואולי אפילו איזו הזדמנות לעשות כסף. אבל בלי להבין את המערכת כולה. בסרטון הזה נעשה סדר, נכיר את המשתתפים בעסקת היבוא, נבין את שלבי התהליך, ניגע בשיטות השילוח, בסיכונים וגם בכללי המחיר. המטרה היא לא להפוך אתכם למומחים ביום אחד, אלא לתת בסיס חזק וביטחון להמשך. בואו נתחיל. סחר בינלאומי לא מסתכם רק בקנייה ומחירה בין מדינות, אלא הוא אחד ממנועי הצמיחה המרכזיים של הכלכלה העולמית. הוא משלב בתוכו מדיניות סחר כמו מכסים והסכמי סחר, תנועות של מטבע חוץ ולוגיסטיקה בינלאומית שמחברת בין יצרנים לצרכנים בכל העולם. הבסיס של הסחר הוא פשוט יבוא, רכישת מוצרים ושירותים ממדינות אחרות, ויצוא, מחירה שלהם החוצה. כל מדינה מתמקדת במה שהיא עושה הכי טוב, מה שנקרא יתרון יחסי, ובאמצעות סחר עם מדינות אחרות נוצרת כלכלה עולמית יעילה וחזקה יותר. כדי שזה יעבוד, מדינות חותמות על הסכמי סחר שמפחיתים מכסים ומגבלות ומאפשרים זרימה חלקה יותר של סחורות. מאחורי הקלעים פועלות מערכות לוגיסטיקה ושילוח כמו נמלים, שדות תעופה, מערכות מידע שמאפשרות להעביר לא רק סחורה, אלא גם ידע וטכנולוגיה. התוצאה היא צמיחה כלכלית, יצירת מקומות עבודה ומגוון רחב יותר של מוצרים לצרכנים. עסקת יבוא נראית פשוטה. ספק מוכר, יבואן קונה, אבל בפועל מדובר בשרשרת שלמה של משתתפים שעובדים יחד. במרכז עומדים המוכר והקונה, שמקבלים את ההחלטות ונושאים באחריות בהתאם לתנאי המחיר. הספק או היצרן בחול אחראי על ייצור המוצר והכנתו למשלוח. כאן נכנס המשלח הבינלאומי שמנהל ומתאם את כל תהליך השילוח, מההובלה הבינלאומית, המסמכים ועד ההגעה ליעד. ההובלה עצמה מתבצעת על ידי חברת ספנות או חברת תעופה, והמטען עובר דרך נמלים, מסופי מטען ושדות תעופה שבהם מתבצעת הפריקה, הטעינה והאחסנה של המטען. בשלב השחרור נכנס עמיל המכס שמטפל ברגולציה ובנושא התקינה מול רשויות המדינה. מאחורי הקלעים פועלים גם הבנקים וחברות הביטוח שמטפלים בהעברת הכספים, במתן אשראי ובביטוח הסחורה. כשמבינים כמה משתתפים מקיימים את תהליך היבוא, מבינים למה לא מדובר רק בפעולת קנייה פשוטה אחת. בואו נראה ונבין איך נראית עסקת היבוא במבט על מההתחלה ועד הסוף. תהליך היבוא מורכב ממספר תחנות, שכל אחת מהן משפיעה על העלות, הזמן והסיכון בעסקה. הכל מתחיל בהחלטה עסקית, חקר שוק והבנה איזה מוצר רוצים לייבא. מיד לאחר מכן חייבים לבדוק את חוקיות היבוא בעזרת עמיל מכס. האם המוצר מותר ביבוא ואילו דרישות רגולטוריות חלות על היבואן. בשלב הבא מאתרים ספק, סוגרים עסקה ומבצעים הזמנה. הסחורה מוכנה במפעל, נארזת ומתוכנן עבורה השילוח הבינלאומי, ימי או אווירי. לאחר שלב הייצוא והעמסת המטען, הסחורה מגיעה לנמל היעד, שם היא ממתינה לשחרור מהמכס ולתשלום המיסים. התחנה האחרונה היא ההובלה המקומית וקבלת הסחורה בפועל. בכדי להבין יבוא, צריך להבין קודם כל איך הסחורה זזה בעולם. יש כמה שיטות שילוח עיקריות וכל אחת מתאימה לסוג אחר של מטען ולצרכים שונים. שילוח ימי הוא הנפוץ ביותר, הוא מתאים כמעט לכל המטענים, גדולים, קטנים, קלים, כבדים, במכולות ובשיטות אחרות. העלות שלו נמוכה יחסית לשאר השיטות. שילוח אווירי לעומת זאת מהיר מאוד ומתאים לסחורה דחופה או יקרת ערך, או למטענים ממש קטנים. העלות שלו גבוהה מאוד ויש בו מגבלות של משקל ונפח. שילוח יבשתי מתבצע באמצעות מסעיות או רכבות ומשמש בעיקר כהובלה מקומית או אזורית או כהמשך לשילוח בינלאומי. בפועל רוב עסקאות היבוא מתבצעות בשילוח משולב, שילוב של ים, אוויר ויבשה, שדורש תיאום וניהול מדויק.
אחד השלבים הכי חשובים בתהליך היבוא קורה עוד לפני שמבצעים הזמנה, והוא בדיקת טרום יבוא. בשלב הזה בודקים קודם כל את חוקיות היבוא, האם מותר לייבא את המוצר והאם נדרשים רישיונות, תקנים או אישורים מיוחדים. הרבה מוצרים נראים פשוטים, אבל בפועל כפופים לדרישות של משרדי ממשלה, מכון התקנים או רגולטורים נוספים. איך מבצעים את הבדיקה? בעזרת המיל מכס. אחד מתפקידיו של המיל המכס הוא לסווג מוצרים. הסיווג קובע כמה מיסים ישולמו, אילו דרישות יחולו על המוצר, האם נדרשים אישורים או תקנים וכדומה. בדיקת חוקיות וסיווג המוצר חייבת להתבצע לפני שמתחייבים לעסקה. בניגוד לעסקאות מקומיות, בעסקת היבוא יש הרבה יותר סיכונים. ככל שהתהליך ארוך יותר ומעורבים בו יותר גורמים, כך גדל הפוטנציאל שמשהו ישתבש בדרך. זה יכול להתחיל בספק שלא עומד בזמנים, או מספק מוצר שלא תואם את ההזמנה, להמשיך במסמכים לא תקינים, כמו טעות בחשבונית או במסמכים, מה שעלול לגרום לעיכוב משמעותי ולגרור עלויות אחסנה. גם בצד הרגולטורי קיימים סיכונים, סיווג שגוי, חוסר באישור או שינוי רגולציה פתאומי, עלולים לעכב ואף לגרור קנסות. במהלך ההובלה עצמה קיימים סיכונים של נזק, אובדן או עיכובים בלוחות זמנים. ובסוף יש גם סיכונים כספיים, עלויות בלתי צפויות, שערי מטבע או חוסר התאמה בין הצעת המחיר למציאות בפועל. המפתח לצמצום סיכונים הוא הבנה מוקדמת של התהליך, תכנון נכון ועבודה עם אנשי מקצוע. יבואן שמכיר את הסיכונים ידע גם איך לנהל אותם ולתכנן נכון את התהליך. הבסיס לכל עסקת יבוא נמצא בכללי המחר או ה-Incoterms. אלו הם סט של כללים בינלאומיים שמגדירים את חלוקת האחריות הלוגיסטית בין הצדדים. מי עושה מה לאורך כל תהליך השילוח. למשל, מי משלם את ההובלה לנמל, מי אחראי על ניירת, על מכס ייצוא, על הובלה ימית, על היטלים ועל אחסנות וכדומה. בחירת כלל מחר היא החלטה עסקית שמשפיעה ישירות על עלות היבוא, רמת הסיכון והשליטה של היבואן בתהליך השילוח. בעולם קיימים 11 כללי מחר. בחלקם היבואן אחראי על כל הלוגיסטיקה, כולל איסוף הסחורה מהספק, ובחלקם הספק מטפל בשילוח עד להגעת הסחורה ליעד. אנחנו נעבור עליהם בהמשך ונכיר את הנפוצים והרלוונטיים ביותר. בסרטון הזה קיבלנו מבט רחב על עולם הסחר הבינלאומי ועל תהליך היבוא מקצה לקצה. הבנו מי המשתתפים בעסקה, איך נראה התהליך בפועל, אילו שיטות שילוח קיימות, למה בדיקות טרום יבוא הן חשובות ואיפה נמצאים הסיכונים. וגם ראינו שיש דבר כזה שנקרא כללי מחר שמשפיעים על הכסף, הסיכונים והשליטה שלנו בתהליך השילוח. בסרטונים הבאים ניכנס לעומקם של הדברים, נפרק כל שלב ונלמד איך לקבל החלטות נכונות על מנת שנדע לתכנן יותר טוב. בהצלחה חברים.